Shalom, ani Beth. Ha'ish. Bacha. Ha'ish bacha. Hanara Bachata. Hanara Bachata. Bachiti. Bachiti. Shata vayesht. Bacha vayevk. Nasati et koli. Nasati et koli. Vayisa Avram et kolo. No. No. Vayisa Avram et kolo. Vayevk. Kum. Lech. Shuv. Shev. Kumi. Lachi. Shuvi. Shvi. Kumu. Lechu. Shuvu. Shvu. Komna. Lechna. Shovna. Shevna. Vayakom ha'ish.
וילך. וישוב. וישב. ותקום האישה. ותלך. ותשוב. ותשב. ויקומו האנשים. וילכו. וישובו. וישבו. ותקומנה הנשים. ותלכנה. ותשובנה. ותשבנה. ותקום. ותלך. ותשוב. ותשב. ותקומי. ותלכי. ותשובי. ותשבי. ותקומו. ותלכו. ותשובו. ותשבו. ותקומנה. ותלכנה. ותשובנה. ותשבנה. נעמי ורות. ויהי רעב בארץ. וילך איש מבית לחם יהודה אל שדה מואב. הוא
ואשתו? ושני בניו. ושם האיש אלימלך. ושם אשתו נעמי. ושם שני בניו מחלון וחיליון. ויבואו שדה מואב ויחיו שם. אברהם, דבר. למה הלך אלימלך וביתו אל שדה מואב? כי רעב היה בארץ. אין לחם בבית לחם יהודה. וימות אלימלך, איש נעמי. ויקחו שני בניה, נשים מואביות, ותהיינה להם לנשים. שם האחת, עורפה, ושם השנית, רות. דבר. מה עשו בני נעמי? לקחו להם נשים. נשים מואביות. לקחו להם נשים. מה שמות הנשים? שם האחת, עורפה. ושם השנית, רות. עורפה ורות. וימותו גם שניהם, מחלון וחיליון. ותקום נעמי, ותצא מן המקום ההוא. ושתי חלותיה עמה. ותלכנה בדרך משדה מואב אל ארץ יהודה. ותאמר נעמי לשתי חלותיה, לכנה, שובנה, אישה לבית אמך, ותשק להן. ותישנה קולן. ותבכנה. ותאמרנה לך, כי איתך נשוב לעמך. ותאמר נעמי, שובנה בנותיי, לכנה, כי יצאה בי יד יהוה. ותישנה קולן, ותבכנה עוד. ותשק עורפה לנעמי. ותשוב לבית אמה. ורות לא שבה מאת נעמי. ותאמר נעמי, הנה שבה עורפה אל עמה.
ואל אלוהיה. שובי אחריה. ותאמר רות, לא, כי עמך עמי, ואלוהייך אלוהי. ותבונה שתיהן עד בית לחם. הקץ. שלום.